אנחנו ממש ממש תכף נתחיל, אבל כבר נגיד תודה רבה לכל מי שהגיעו. אוקיי, אז בעצם התכנסנו לאיזשהו מפגש די קצר, אבל שאנחנו מאוד נשתדל שיהיה בו גם ערך ועניין לכולנו. המפגש הזה הוא גם עומד בפני עצמו, וגם יכול לאפשר להבין קצת יותר מה צפוי בקורס שאנחנו מתכננות, תכף אני אגיד מי זה אנחנו, שאמור להתחיל ממש אוטוטו ב-11 במרץ, בימי שני בתל אביב. אז, אז אנחנו נעבוד על שני הפנים האלה, גם נאפשר הזדמנות לקצת קבלת מידע ושאלות אם יהיו לכם, אבל גם ננסה באמת לספר על חוויותינו האישיות, העשירות מאוד, עם הדמויות שבתוכנו ועם האני המודע, וגם נעשה איזשהו תרגול קטן, ובינתיים מצטרפים עלינו עוד אנשים. שלום לכולם, וכשאני מדברת על אנחנו, אז את הקורס הזה נוביל בעצם 5 אנשים. נכון? אני לא מתבלבלת בספירה. אז אני אתחיל ככה לפי הסדר שאני רואה אותם מופיעים פה על המסך. אז רומא לוין, אביב שלם, שגם קוראים לו אסיס, אתם יכולים לעשות שלום גם אם אתם רוצות, אני גור ויונית קריסטל, ואנחנו החלטנו לעשות משהו שמעולם עוד לא עשינו, וזה קורס שכולנו נלמד בו בעצם. הקורס הזה יכלול גם הדגמות עשירות מאוד, וגם הזדמנות ממש לתרגולים רציניים, ושיתופים אישיים, וכל מיני דברים שאני חושבת שיאפשרו היכרות מאוד עמוקה עם הנושא הזה של voice dialogue, אבל גם בסיסית, כי זה רק 5 מפגשים. אני רוצה לבדוק מי מכם כבר חווה סשן של voice dialogue. אם אתן יודעות איך לעשות את זה, אתן מוזמנות להרים יד או בווידאו או בדרך אחרת. יכול להיות שלא הרבה, כי אף אחד לא מרים יד. זיווה מרימה יד, תודה. יש כאן אנשים שקראו את הספר שלי, השד הנזירה והילד הקסום, מסע אל הדמויות שבתוכנו. אוקיי, זה פשוט מכוונן אותנו איך לנהל את המפגש הזה. אוקיי, אז אני רואה שכנראה מעט מאוד במקרה הזה, ואז אני גם משערת לא למדתם מהקורס הדיגיטלי. אני מניחה שאם הייתם לומדות מהקורס הדיגיטלי, אז התשובות האחרות גם היו חיוביות. מה? אני קראתי, יש לי את הספר כבר הרבה שנים. אוקיי, תודה, תודה אהל, אוקיי. וגם חווית איזשהו סשן אי פעם? לא, איתכם לא, אבל בעקבות הספר גשטלט, אני עושה את זה באופן, אני לא יודעת, אוקיי, אז את עושה את זה בדרך שלך, בסדר אני עושה גם. בדרך שלי, אני לא יודעת אם זה, אני חושבת שזה דומה, אבל... אוקיי, 100%. טוב, אז נראה לי שאנחנו ממש בשלות ככה לצלול פנימה. אז מה צפוי לנו היום? אתם מוזמנים באמת כל דבר לכתוב גם בצ'אט, ואז נוכל להתייחס לחלק מהדברים ככל שנספיק. אז מה שצפוי לנו היום זה כאמור גם איזושהי התנסות קטנה, שהיא ממש מינימליסטית, אבל תיתן אולי איזושהי טעימה של הכיוון. גם נספר קצת סיפורים מהחיים שלנו בתחום הזה,
וגם נשאיר זמן לשאלות גם כלליות וגם לגבי הקורס הצפוי בקרוב. למידע עשיר מאוד על הקורס, אתם יכולות גם להיכנס, ואתם יכולים להיכנס, לקישור ששמנו בצ'אט, ושם תמצאו הרבה מאוד מידע וגם אפשרות ליצור איתנו קשר. אז אני אשמח ככה לתת את זכות הדיבור למנחות ולמנחה שמנחים איתי ביחד, לספר קצת על החוויות שלנו עם הדמויות הפנימיות. אביב, אולי אתה תתחיל? אפשר לשאול משהו? אולי קודם ניכנס קצת לתוך העניינים ואז נעשה קטע של שאלות, זה בסדר? רציתי להגיד שאין לי שום מושג, כאילו אם אתם מסבירות קצת משהו מההתחלה, איזה משהו כללי. כן, אנחנו נסביר, הכל יתרקם תוך כדי תנועה, אבל מצוין שאת אומרת את זה. תודה. בסדר, אני מאמינה שתוך כדי הסיפורים וכל הדברים, אנחנו ניתן הרבה מאוד מידע. אז תודה על הבקשה הזאת. אז אביב, בוא תספר לנו משהו על החוויות שלך עם הדמויות, ואיך זה השפיע על החיים שלך, שלך, איך שאתה מעדיף היום, ומתוך זה נתחיל להבין מה זה בכלל העבודה עם דמויות פנימיות בדרך של voice dialogue. תודה. שלום כולם, אפשר לקרוא לי אביב או אסיס, ואפשר לפנות אליי גם באת וגם באתה, ואורה גם התחילה וכמו הרימה לי להנחתה על המקום הזה של איך העבודה עם הדמויות הפנימיות תמכה ותומכת בהרגשת השלמות שאני חווה עם עצמי. אני אספר כטרנס, כבן אדם א-בינארי, הבעיה הזאת שנחווית בחברה, שזה בן, זה בת, מה ההגדרה, הביטוי המגדרי שלי, יצרה הרבה קרעים בתוכי. אני מאמין שאנשים יוכלו להתחבר לזה לא רק מהכיוונים של המגדר, אלא כל דמויות שאנחנו קוראים להם, או קולות, או חוויות שמרגישות סותרות, יכולות לגרום לחוויה כזאת של קרע או שסע פנימי. ובעקבות ההיכרות עם כל מיני דמויות בתוכי, ספציפית דמויות שהן מאוד נשיות, שרוצות לדבר בלשון אישה, שחשוב להם ביטוי שהוא נחווה להם כנשי בעולם, בין אם זה ביטוי חיצוני, כזה איך לבוש ודיבור, לבין אם איזשהו מין תנועה פנימית של תכונות אופי. אז היכרות עם הדמויות האלה, וגם היכרות עם הדמויות הקוטביות להם, הדמויות הנגדיות להם, דמויות שהן גבריות, או עם אנרגיה זכרית מאוד חזקה, שיש להם תכונות אופי שאנחנו מחברות לגבריות ואנרגיה זכרית, או אפילו שיש להם איזשהו ביטוי פרפורמטיבי, ביטוי של לבוש, של תנועה בעולם. אז המסע שלי עובר ועבר דרך היכרות עם הכתבים האלה, וזה מאוד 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 עוזר לי להיות בן אדם מאוזן בעולם, עם אנרגיות נקביות ואנרגיות זכריות, עם ביטויים נשיים וגבריים, ובעצם הבנה שהסיס שאתם רואות פה מולכם, חלקכם, הוא מעין תמהיל מאוד ספציפי וייחודי של האנרגיות האלה, ושאני לא אמור להזדהות, לא עם הדמויות הנקביות ולא עם הדמויות הזכריות, וגם אני לא צריכה להדחיק אף אחד מהם.
זה הפך את החיים שלי לבאמת חגיגה יצירתית של ביטוי. אני אתן מין אנלוגיה אחרונה, שזה קצת כמו ארון תחפושות או ארון בגדים כזה מאוד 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 ססגוני, מלא אביזרים, ושממש אי אפשר לראות את הקצה שלו. ו... והעבודה עם הדמויות פותחת עוד ועוד ועוד חדרים ועוד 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 מגירות של אפשרויות של ביטוי, ובמקביל גם, בגלל שאנחנו גם עושים עבודה עם האני המודע, הבנה שאני לא הכובע הזה שעכשיו אני לובשת, שאני לא המעיל הזה שעכשיו נראה לי יפה. נראה לי כהתחלה, בגלל שיש כאן אנשים שגם אין להם המון רקע, אז אולי כזה, כהתחלה הם מצוין. יהיו שאלות אחר כך. תודה אוקיי, על הזכות תודה. לדבר אז ולשתף. כמו שאנחנו מבינות ממה שאביב אסיס אמר, הגישה הזאת שנקראת voice dialogue רואה אותנו באופן לגמרי טבעי, לא כאיזה משהו בעייתי או פתולוגי, כמורכבות ומורכבים מהרבה מאוד חלקים שאפשר לקרוא להם גם דמויות, אני אוהבת לקרוא להם דמויות או קולות, שכל אחד מהקולות האלה שיש בנו באופן טבעי לגמרי, יש לו אופי ייחודי משלו. זאת אומרת, אם נגיד יש בי דמות כמו, נגיד הדמות הקפדנית, אוקיי? או דמות שהיא אולי מבולגנת, או דמות שהיא אולי שאפתנית, זאת אומרת, כל דמות יש לה ממש איכות משלה וזהות מאוד מאוד ייחודית לה. ומה שאנחנו רואים יותר ויותר, ככל שהשנים חולפות, זה שרוב רובם, אם לא כל בני האדם, א', לא מודעים לריבוי הטבעי הזה של הדמויות הפנימיות, וגם אם כן מודעים במידה מסוימת לריבוי הזה, לא מסתדרים עם כל הדמויות. זאת אומרת, יש דמויות שאנחנו באופן, מכל מיני סיבות שונות ומשונות, נוח לנו איתן, ויש דמויות שמאוד קשה לנו איתן. והמצב הזה יוצר הרבה מאוד סיבוכים בחיים שלנו. אני אתן דוגמה אחת מהחיים שלי, לדוגמה. אני במשך הרבה מאוד שנים הייתי מאוד מושפעת מדמויות שמאוד היה להן לא נוח לדבר בפומבי. והדבר הזה למישהי שנועדה בסופו של דבר ללמד, מאוד הקשה עליי. כי למשל, אם נגיד הייתי צריכה להצטלם בווידאו או משהו כזה, אז הדמויות האלה היו ממש מקבצות אותי, מלחיצות אותי ומאוד מקשות עליי לדבר. כי האופי שלהן היה כזה שצריך להוריד פרופיל, צריך להצניע לכת, לא צריך לבלוט יותר מדי, דברים בסגנון הזה. וכמו שאתן רואות ורואים עכשיו, אני כבר לא נמצאת במקום הזה, והסיבה לכך היא שדבר ראשון גיליתי את הדמויות האלה שממש מנעו ממני לדבר בפני אנשים, מצד אחד, ועשיתי איתן שלום, והבנתי את האופי שלהן ומה מקשה עליהן וכל מיני דברים כאלה. ומהצד השני גיליתי גם דמויות שמאוד נהנות ומאוד אוהבות ומאוד קל להן להתבטא בסיטואציה פומבית על במה או בווידאו או דברים כאלה. אז העבודה עם שני הכתבים האלה, מצד אחד להבין מה עוצר אותי ומצד שני למצוא משהו שיכול להועיל, אפשרה לי בעצם לעשות את מה שאני עושה היום כל הזמן ולהרגיש עם זה ממש ממש בבית ובנוח. אז זו דוגמה על קצה המזלג של מה יכול לקרות בעבודה עם דמויות פנימיות. רומא, לך יש איזשהו סיפור שאת רוצה לשתף בו? לא יודעת אם סיפור ספציפי, אבל או כל דבר. אני רוצה ככה להביא את הנושא של דפוסים מנהלים מהילדות, או דפוסי ליבה שלנו, שהרבה אנשים ככה
דווקא אולי שכן עושים עבודה והיו אולי בטיפולים פסיכולוגיים או אחרים או כל מיני שיטות, כן, חלק אולי לא מודעים לזה, וחלק שגם שכן מודעים לזה, אז אני ככה עבדתי הרבה על הדבר הזה דרך הדמויות. למשל לפני כ7-8 שנים כשהתחלתי עם זה, גיליתי בכלל שיש לי פרפקציוניסט מאוד חזק שמנהל את חיי. אז בהתחלה זה היה גילוי שבכלל זה נמצא. אחרי כמה שנים אולי כדאי לציין איך קורה סשן בפועל גם. אנחנו ממש עוברים מקום וממש נותנים לדמות לדבר בגוף ראשון. זאת אומרת, אני נגיד עוברת לכאן ונותנת לדמות לדבר על רומא או על כל דבר, ותמיד דמות נגדית אחר כך. ואחרי כמה שנים, בוא נגיד, ההשפעה של אותו פרפקציוניסט או איך שהתנהלתי בחיים התחיל ממש להשתנות, וממש להשתנות. הוא לא נעלם, וטוב שכך. הדמויות לא נעלמות גם אם הדברים לא עובדים טוב, זה לא שאנחנו לא רוצים להיפטר מהם או משהו כזה. למשל היום לפני הלייב הזה, היה לי ככה התרגשות, ואז נזכרתי, הפרפקציוניסט רוצה שהלייב יהיה מושלם, או שאני אדבר מושלם. אז היום זה כבר קורה ברגע, בהיזכרות, זה בקטן כבר, אבל זה אחרי שנים של שיחות איתו. זה גם יכול להיות הרבה יותר מהר, לא חייב להיות שנים. אז מה שרציתי להגיד לגבי דפוסי ליבה שלנו, דפוסי ילדות, שהרבה אנשים מכירים את זה מכל מיני דיסציפלינות אחרות. בעצם כולנו נולדים עם איזושהי פגיעות מאוד בסיסית, וכשאנחנו תינוקות אנחנו באמת חסרי אונים ותלויים באחרים, ואז מתפתחות לנו כל מיני, בשפה שלנו דמויות, כל מיני אסטרטגיות להגן עלינו. יש במקומות אחרים קוראים לזה הגנות או כל מיני שמות. ואני ככה, הנושא הזה אני מאוד מתחברת אליו, של לעבוד עם דמויות מנהלות מצד אחד, שרוצות בדרכן להגן עלינו, ועם הדמויות הפגיעות או הילדיות, מסכנות, חלשות, כל מיני דברים כאלה מצד שני. אולי הדבר האחרון שאני אגיד, אמרתי, אנחנו לא רוצים שאותן דמויות מגנות יסתלקו, כי לפי הגישה הזו לכל דמות יש גם משהו לתרום, יש מתנה. אז היום הדמות הזו כבר לא מנהלת אותי, אבל אני כן נהנית מהמתנות שלה, של לעשות דברים ברמה גבוהה, בצורה יסודית, משהו בכיוון הזה. נהדר, רומא. אז בעצם, סליחה, אני קטעתי אותך? לא, זהו לבינתיים. 100%, תודה. אז בעצם רומא באמת מעלה פה כמה דברים מאוד משמעותיים, וזה שלכל דמות בגישה הזאת שנקראת voice dialogue, ופותחה על ידי שני פסיכולוגים, הל וסידרה סטון, בשנות ה-70, אז לכל דמות, אם אנחנו לומדות איך לדבר איתה ואיך לתקשר איתה ולהיות איתה, יש מתנה לתת לנו. זאת אומרת, אין דבר כזה דמות מיותרת על פי הגישה הזו. אז יכול להיות שלמשל, כשאני הייתי בתחילת דרכי בתחום הזה, למשל היה לי מבקר מאוד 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 קיצוני, שכל הזמן אמר לי כמה אני לא שווה כלום.
כל הזמן. עכשיו, אם אנחנו שומעים, בין אם זה במודע ובין אם זה לא במודע, כל הזמן מישהו בתוכנו שאומר לנו שאנחנו לא שווים, או שאנחנו לא נצליח, שאין לנו סיכוי, או שטעינו, נכשלנו, זה משהו שאין בן אדם שלא חווה, לפחות מדי פעם. אז אם אנחנו כל הזמן שומעות דבר כזה, זה מרעיל אותנו, זה משפיע עלינו, ובמי זה יפגע? זה יפגע בין השאר בדמויות הרגישות שלנו, כמו לדוגמה הילדים הפנימיים. אז אני רוצה רגע לתת לכם איזושהי הדגמה קטנטנה של איך זה יכול להיות, ותחשבו תוך כדי תנועה איך זה אצלכם. אז נגיד, אם הייתי עושה עכשיו סשן של עבודה כזו, ומישהי הייתה מנחה אותי מהמנחות החברות שלי, אז יכול להיות שהיו אומרים לי, אוקיי, אז אני מבינה, נגיד רומא הייתה אומרת לי, אני מבינה שאת שומעת הרבה ביקורת ושאת מרגישה לא טוב עם עצמך. והייתי אומרת לה, נכון, את צודקת, אבל שום דבר שאני עושה לא עוזר. ואז רומא אולי הייתה אומרת לי, מה דעתך שנדבר עם הדמות הזאת? אז אם אני מסכימה, אני לא עושה שום דבר בכוח כמובן, אבל אם זה מרגיש לי נכון, אז היא הייתה אומרת לי, תזוזי עכשיו קצת, והייתי זזה למקום אחר. ואז הייתי, בהנחייתה של רומא, כמובן יש דרך לעשות את זה, היא הייתה שואלת אותי כל מיני שאלות, והייתי מתחברת לחלק הזה, לדמות הזאת, שכל הזמן מבקרת אותי. שגם אם אני שומעת אותה כל הזמן, זה לא אומר שאני יודעת מי היא, ולמה היא עושה את זה, ומה היא מרגישה, וכן הלאה. אוקיי, אז אני מצליחה להתחבר לדמות הזאת, שכל הזמן מבקרת אותי, ופתאום הוא אומר, זה בכלל גבר, הוא אומר, את? מי את בכלל? מה את שווה? מה את חושבת שיצא ממך משהו? אני כבר שנים אומר לך. ואז רומא נגיד שואלת אותו, אתה כבר שנים אומר לה, באמת, מאיזה גיל? מתי זה התחיל? ואז הוא עונה. ואז נגיד רומא אומרת, תגיד, אבל למה בעצם אתה מבקר אותה כל הזמן? למה אתה כל הזמן אומר לה שהיא לא שווה והיא לא תצליח וזה? ופתאום, בלי שאני אבין מאיפה זה בא, זה לא דברים מתוכננים, פתאום הוא יגיד, מה זאת אומרת? למה אני אומר לה? אני מנסה להציל אותה. רומא שואלת אותי, למה אתה מנסה להציל אותה, את אורה? ואז הוא אומר, נגיד, כי אם אני לא כל הזמן אזהיר אותה שהיא לא מספיק טובה, היא עלולה באמת לפשל. היא עלולה לא להיות זהירה מספיק, אולי וכולי וכולי, אתם מבינים? וככה לאט לאט המנגנון הנפשי שקודם השפיע עליי, ואולי הייתי מודעת לו במידה מסוימת, פתאום מתגלה בצורה מרתקת ממש, מלאת חיות, שהרבה פעמים מפתיעה אותי. אנחנו כולנו מופתעים כל הזמן ממה שהדמויות שלנו אומרות. ואז רומא כמנחה שלי, השיחה הזאת הייתה הרבה יותר ארוכה והרבה יותר עסיסית. Okay, זה יכול לקחת גם חצי שעה של שיחה עם דמות ולפעמים אפילו שעה. ואז רומא הייתה אומרת תודה רבה לדמות הזאת, שכבר נהייתה מאוד ברורה ובהירה ומעניינת ומרתקת, ואולי אפילו קצת התרככה, כי סוף סוף באמת מקשיבים לה. הייתה אומרת, אוקיי, תודה רבה לך, ועכשיו אורה, בואי נדבר אולי עם דמות נגדית, אוקיי? ואז אולי היה עולה דמות, זה יכול להיות כל מיני דברים, אבל אולי, הנה אני זזה במקום, אולי הייתה עולה דמות שאומרת, אני מרגישה אחרת לגמרי. אני יודעת מי זאת אורה, אני רואה כמה היא טובה, כמה היא משקיענית, כמה היא, כן? כמה היא עושה עבודה פנימית. אני מלאת הערכה לאורה. Okay? וככה זה היה ממשיך עד שהאישיות של הדמות הייחודית הזאת, שהיא כל כך מפרגנת ותומכת, הייתה מתבהרת. ואז רומא הייתה מחזירה אותי, כל זה תהליך ארוך, למרכז, שהוא משהו שאנחנו מכנים אותו בוויס דיאלוג האני המודע, שהוא לא דמות. ומי האני המודע?
אני יכולה להתבונן על הכוחות שפועלים בתוכי, ולפעמים יכולים ממש להחריב את החיים, באמת, ואני יכולה לראות, אוקיי, יש לי דמות מאוד ביקורתית שכל הזמן יורדת אליי, אבל היא גם נותנת לי איזושהי חדות, איזושהי, היא כמו כל הזמן רוצה שאני אהיה מוצלחת, ויש בזה גם איזושהי מתנה בדבר הזה, כל עוד זה לא משפיע עליי יותר מדי. ומהצד השני יש לי את הדמות הזאת שהיא אולי נגיד איזה אימא מאוד אוהבת ותומכת, או איזה גבר מאוד מפרגן, או משהו כזה. ואני פה במרכז, אני לא לגמרי זה, ואני לא לגמרי זה, אלא אני גם זה וגם זה. ואני יכולה ליהנות משתי המתנות האלה בלי הנזק שכל דמות שאנחנו מזדהות איתה עלולה לגרום. אז אני מקווה שמכל זה אתן מתחילות להבין פה מה יכול לקרות כשאנחנו עושות עבודה כזאת בצורה נכונה, שעובדת, בלי שום שיפוט על אף דמות, אלא מתוך סקרנות אדירה, פשוט להבין מה קורה שם בתוכנו, ומה המתנה של כל דמות כזאת, אפילו אם ברגע הראשון היא נראית ממש קטלנית, או גורמת הרבה קושי, מה בסופו של דבר תהיה המתנה שלה כשנקבל אותה. אבל היא לא תנהל אותנו. אני, מה איתך? מה החוויות שלך? אני מקשיבה לך ואני כולי, אז אני רוצה לספר פשוט איזה קוריוז, שהאנשים כאן יבינו בתכלס מה קורה או מה קרה לי. אני נזכרת שנים אחורה, זה באמת הרבה שנים, אולי באמת 8, 9, באחד הסשנים הראשונים שעלתה דמות, כנראה הייתה אחת מהדמויות המנהלות, ונשאלה שאלה, מנחה שאלה את הדמות שאלה, ואני בראש באתי לענות איזו תשובה מאוד פוליטיקלי קורקט, מאוד נכונה, כי תפסתי את עצמי כאדם מאוד גמיש, מאוד רחב אופקים, פתחתי את הפה ויצא משהו לחלוטין אחר. זה היה הנקודה שהבנתי שיש בתוכי כמה חלקים, והחלק הזה פתח את הפה ודיבר, ופתאום ראיתי את הנוקשות שבו, וכמה, עוד פעם, הוא רצה לטובתי, כמו שאורה אמרה, אבל זה כל כך עמם אותי, ופתאום הבנתי גם, נגיד, היחסים עם הילדים, שככה יצא לי לשמוע כל מיני הערות, באמת שהייתי נוקשה, ואמרתי, מה פתאום הרגשתי את זה, פתאום חוויתי את זה, פתח את הפה ואמר, עכשיו, דברים שלא הבנתי מאיפה זה הגיע. ובאותו סשן, הוא היה מאוד מאוד מחמיר, באותו סשן פתאום עלה ילד פנימי שפשוט בכה, ופתאום היה לי גם חיבור לחלק הזה שבמשך שנים, הקריירה, העבודה, ילדים, כולנו בתוך החיים מדחיקים את הדברים הילדיים והמדהימים שבתוכנו, עד מצב שהפכתי להיות אומללה, ובחיים החיצוניים הכל תקין, פרנסה, חברים, משפחה. אבל אני אומללה. באותו סשן שפעם ראשונה חוויתי בעצם את שתי הקצוות, התחיל מסע מדהים עבורי. אני כבר עשיתי גם עבודה בכל מיני כלים אחרים, ואני עושה גם, זה כמובן לא הכלי היחיד, אבל זה אחד הכלים בעיניי המדהימים, שעושים גם שינוי תפיסתי, וגם עוזרים לפתור בעיות קטנות, כן, שאנחנו נתקלים בהם ביום יום, לא יכולים להחליט, או פתאום יש כעס גדול, או איזשהו אישו שעולה. אז זה מבחינתי, גם התחוללו אצלי כל מיני שינויים בחיים, ממש חזרתי לרקוד, חזרתי לעשות דברים שלא עשיתי במשך שנים, וזה הוסיף לי המון חיות.
וזה גם פתח לי אפשרות גם להבין ולהסתכל על ההתנהלות של האנשים שאיתי וסביבי ביותר חמלה. כמו שהבת שלי אומרת, אמא, את השתנית. אני קצת הייתי מופתעת שהיא אמרה לי, אבל היא אמרה לי, אמא, אילולא היית משתנית, היחסים בינינו, כאילו, לא היה פשוט, כן? לא היה פשוט, ואני בטוחה שלכל אחד יש... אז אמרתי לה, מה, באמת? היא אמרת לי, כן, את השתנית מאוד. אז זו החוויה האישית שלי, והכלים לכך הם מצד אחד פשוטים, אבל מצד שני דורשים איזשהו סוג של אימון, איזשהו סוג של התנסות, ולכן מבחינתי הקורס הזה כל כך מדהים, כי הוא נותן איזושהי בעצם מקפצה לאנשים ללמוד את הכלים האלה ולהתנסות, לחוות בצורה כזאת שאחרי זה הם גם יכולים להמשיך לבד, גם יכולים לעשות סשנים אחד עם השני, גם הגמישות שבכלי הזה, זה אחד הדברים שממש ממש חשוב לציין, לי היה חשוב לציין את זה, ובאמת להזמין אתכם מכל הלב. זו חוויה מדהימה, ממש חוויה מדהימה, לפגוש את העולמות בתוכנו, כמו שאביב ציינה וכמו שרומא אמרה. תודה רבה, אני. נהדר. אז אני חושבת שאחד הדברים שכולנו חווינו, באמת, כמו שאני אמרה, זה כמה אנשים משתנים, ויחד עם זה משתנים בצורה מאוד מאוזנת ובריאה. זה נורא נורא חשוב לנו בעבודה הזאת. איך אנחנו עובדות בצורה כזו, שמביאה המון תועלת ולא גורמת נזק. וזה אחד הדברים שאנחנו נעסוק בהם בקורס יסודות הזה. נמצאת איתנו גם יונית, שגם היא אחת המנחות. יונית, את איתנו? יש כנראה איזה קושי טכני, תכף נראה. לא, שומעים אותי? שומעים אותך מצוין. הנה, אני אתחיל וידאו גם, שתראו. אני פשוט בטבע ואין לי הרבה בטריה, אז בגלל זה שמרתי על וידאו קבוי כל הזמן. אז לפני שאני מתחילה, רק מעניין אותי עם האישה הזאת שאמרה בהתחלה שהיא בכלל לא יודעת מה זה voice dialogue ורוצה שנגיד מההתחלה, חשוב לי לדעת אם עכשיו קצת יותר ברור לך. כן, יותר ברור, כן. לאט לאט. אוקיי, כי לא ידעתי אם לספר את הסיפור שלי או לנסות להסביר. אבל אז אני אספר, הייתי הרבה פעמים קוראת בפייסבוק כל מיני פוסטים שאומרים שאם משהו מעצבן אותך על מישהו אחר, סימן שלא ראית בעצמך, סימן שאתה בעצם אותו דבר ולא ראית את זה בעצמך. וזה תמיד היה נורא מעצבן אותי כשהייתי קוראת את זה. שזה בעברית כאילו יש את המונח הפוסל במומו פוסל, וזה תמיד נורא עצבן אותי, כי חשבתי שזה בדיוק ההפך. ואז כשהתחלתי לעשות voice dialogue, היה פעם אחת מקרה כזה, השתתפתי בתור אסיסטנטית לאיזושהי מורה, והיינו צוות של אסיסטנטים ואסיסטנטיות, ומישהו מתוך האסיסטנטים הזה כל הזמן דיבר, הוא כל הזמן רצה להראות כמה הוא יודע וכמה הוא חשוב וכמה הוא, כאילו ככה אני פירשתי את זה, שהוא כל הזמן מתבלט, הוא לא סתם את הפה, הוא לא נתן לאף אחד אחר מאיתנו כמעט לדבר, או כל פעם שהמורה הייתה אומרת משהו, אז הוא ישר היה קופץ להראות כמה הוא טוב וכמה הוא יודע, זה שיגע אותי. עכשיו, אני לא כזאת פוליטיקלי קורקט בדרך כלל, יש לי פה גדול, והייתי על סף להגיד לו משהו. ואז הלכתי הביתה ואמרתי, רגע, אולי אני אעשה קודם כל עבודה עם עצמי, בגלל שכמו שאני אמרה ב-voice dialogue, אפשר גם לעשות את העבודה הזאת בעצמי, וקראתי בעצמי לשיחה את החלק שבי, את הדמות שבי, שהיא כל הזמן רוצה להתבלט, והיא כל הזמן רוצה להוכיח שהיא הכי טובה, והיא לא נותנת לאף אחד לדבר, ועשיתי איתה שיחה,
עשיתי שיחה גם עם הדמות הנגדית, זאת שמתעצבנת, כאילו זאת שמתעצבנת מזה שהבן אדם ההוא כל הזמן קופץ בראש ומתבלט. אוקיי, וזהו, וסיימתי עם האני המודע, שזה סשן רגיל. את מדברת עם דמות אחת, את מדברת עם דמות שנייה, ואת מסכמת מהאני המודע. זהו. בפעם הבאה שבאנו לקורס, הבן אדם הזה התנהג באותו דבר, הוא קפץ והוא הראה כמה הוא יודע, וזה לא הזיז לי, זה פשוט הפסיק לעצבן אותי, וזה היה בשבילי כאילו, וואו, הנה זה באמת עובד, ואז גם הבנתי את העניין הזה של הפוסל במומו פוסל, כי אני לא הייתי מוכנה לקבל בתוכי את החלק הזה שכל הזמן רוצה להתבלט ורוצה להראות שהוא הכי טוב, כל זמן שלא קיבלתי אותו, אז כשאנשים אחרים התנהגו ככה, זה ממש עצבן אותי. ועכשיו שגיליתי את החלק הזה בתוך עצמי, אז באופן פלאי זה לא שינה את ההתנהגות שלו, הוא עדיין המשיך להתנהג כך, אבל אותי זה לא עצבן. סיפור נהדר, יונית. דרך אגב, אם אנחנו עושות הרבה עבודה, אז זה אפילו מתחיל להשפיע גם על הסביבה. כן, זה עניין של כמה אנחנו משקיעות בנושא הזה. אבל זה כבר קצת מורכבויות יותר גדולות, שאולי נגיע אליהן בקורס, אבל לעכשיו זה קצת יותר מדי, ייקח יותר מדי זמן. רגע, ברשותכן אני חוזרת לשחור, בסדר? בסדר גמור. תודה רבה, יונית. ביי. אז אני רוצה שנעשה איזה תרגיל קטן בדמיון, על בסיס מה שיונית אמרה. מה שיונית העלתה מאוד מאוד קשור לקשר בין הדמויות הפנימיות שיש בכולנו, לבין היחסים שלנו עם אנשים אחרים. יונית בעצם אמרה על קצה המזלג, שאם יש דמות שאני לא מקבלת בתוכי, יהיה לי כנראה בהסתברות מאוד גבוהה, קשה מאוד לקבל אותה מחוץ לי. Okay? ולכן גם הרבה מאוד פעמים, הדמויות שאני לא מקבלת באחרים, למשל נגיד יש מישהו מאוד מאוד נקי, ואני מרגישה שזה מעצבן אותי, אז הרבה פעמים זה כמו רמז לאיזה דמות אני לא מקבלת בתוך עצמי. אוקיי? אז בואו רגע נבדוק. לכולנו יש מישהו בחיים שמקפיץ לנו את הפיוזים. זה יכול להיות מישהו קרוב, וזה יכול להיות מישהו בפוליטיקה. זאת אומרת, זה לא כל כך חשוב מי זה. אבל כל אחד שרוצה להשתתף בזה, וכל אחד תבחרו בן אדם שממש ממש מקפיץ לכם איזשהו פיוז. כשהוא מדבר, מה שהוא עושה, אוקיי? ותנסו, אולי בעצימת עיניים, כל אחת מה שעובד לה, תנסו לראות מה בדיוק בבן אדם הזה כל כך מעצבן. האם זה תכונה X או תכונה Y? מה בדיוק? וממש בואו נרגיש כמה הבן אדם הזה מעצבן אותנו, או מעורר בנו שיפוטיות כלפיו. עכשיו, השיפוטיות או הרוגז שאנחנו מרגישים כרגע כלפי הבן אדם הזה, השיפוטיות הזאת או הרוגז הזה הם קשורים, הם נובעים, הם יוצאים מתוך דמות פנימית מסוימת שלנו. אז עכשיו ממש תנסו לעקוב אחרי התחושה הזאת ולרגע תהפכו ממש לדמות הזאת ותראו איזה מין דמות זאת. האם זו דמות איזה תכונות אופי יש לה? איזה תחושה גופנית יש לה?
מה האידיאולוגיה שלה אולי, מה האמונות שלה לגבי מה ראוי ומה לא ראוי, איך צריך להתנהג. תנסו לראות כל מיני דברים כאלה, וממש לרגע לחוות את זה, כאילו אתם לרגע הדמות ששופטת את הבן אדם הזה. ותנסו גם ליהנות מהעונג הזה של לאפשר לעצמכם להיות הדמות הזאת שמסתכלת על הבן אדם הזה ומאוד מאוד שופטת אותו או אותה. Okay? ועכשיו אנחנו נעשה את התרגיל הדי מאתגר, ותנסו עכשיו לזוז במקום קצת, ולהתחבר, למצוא לרגע דמות פנימית שלכם, שהיא דומה מאוד מאוד לדמות בבן אדם שכל כך מכעיס ומקפיץ לכם את הפיוזים. Okay? אז אם זה נגיד דמות קמצנית, בואו רגע בתעוזה נתחבר לדמות הזאת, או אם זה דמות שאתם רואים אותה כרכרוכית, אז תתחברו לרגע לדמות הזאת, או אם זה דמות שעושה רושם, אז תתחברו לרגע לדמות שעושה רושם, או כל אחד מה שזה אצלה. ותנסו לתת לעצמכם רגע ליהנות מזה שיש בכם גם את זה, ומהנכונות להאמין שגם בזה יש איזו מתנה, גם עבורכם וגם עבור היחסים שלכם עם אנשים אחרים. מה המתנה של הדמות שבדרך כלל כל כך קשה לכם איתה? ואם זה לא ברור, אז לרגע בדמיון תשאלו, מה המתנה שלך? למה חשוב שגם את קיימת? מה ישתנה לטובה בחיים שלי אם אני אקבל גם אותך? לא אהיה בדיוק כמוך, אבל לקבל גם אותך. ותרגישו מה קורה לכם בגוף. אם אתן מצליחות, כי אנחנו עושות את זה ממש, זה הדגמונת קטנטונת, אז זה בסדר גמור אם זה לא מצליח כל כך מהר. מה קורה בגוף שלשבריר שנייה אפשר לקבל גם את הדמות שאתן רגילות אליה, וגם את הדמות שאתן כל כך לא קיבלתן קודם, ועכשיו אולי מתחילות לקבל בפוטנציה. איך זה משפיע על התחושה? וכמה בהדרגה אנחנו יכולות להיות יותר ויותר שלמות וחופשיות מטריגרים, יותר ויותר עגולות, עם יותר ויותר אפשרויות, ככל שאנחנו לומדות לקבל בצורה מאוזנת ובריאה את כל החלקים שלנו.
אז עכשיו, מי שעצמו עיניים, אתם מוזמנות לפקוח עיניים. וזה כמובן באמת רק הדגמה, וכשאנחנו ממש עושים את זה, אז אנחנו נותנות לכל דמות הרבה מאוד זמן. אבל האם מישהי הרגישה משהו במיני מיני תרגיל הזה, שיכולה להגיד על זה משהו? יהיה לנו זמן רק לאיזה דוגמית אחת. הרגשתי רוגע בסוף. מה הרגשת? הרגשתי רוגע בסוף. רוגע, נהדר. עכשיו, זה אחד הסימנים האפשריים לזה שממש מיניאטורה הזאת שהיא כלום לעומת מה שבאמת אפשרי, שעשינו, אפשרה לך לצאת מהזדהות עם דמות אחת ולקבל דמות שנייה. ואז נגיד, בואו רגע נדמיין שהאדם שהכעיס אותך, אני סתם אומרת, הוא נגיד, אני ממש לא יודעת מי זה, כן? אבל אולי זה מישהו ממש קרוב אלייך, כן? אז איך זה יכול לשפר את היחסים אם הוא יפסיק ללחוץ לך כל הזמן על הכפתורים של ההתעצבנות והשיפוט, כן? ואם רגע נרחיב את זה לעולם כולו, כמה זה היה יכול להיות יותר נחמד לחיות בעולם כזה שבו אנחנו מקבלות ומקבלים את הדמויות שלנו. אז תודה רבה על גילי. אז זה שאת מרגישה פתאום יותר רגועה, זה אומר לנו שאת יותר באני המודע. כלומר, פחות מזוהה עם דמות, יותר מקבלת שני כתבים. וזה עושה הרגשה נורא טובה. תודה רבה. אין לנו עוד המון זמן, אז אני רוצה לפתוח פה את השיחה גם לשאלות שלכם לגבי העבודה הזאת, שיש כמובן הרבה מאוד מה להגיד עליה, וגם אם יש לכם שאלות לגבי הקורס שאמור להתחיל בשבוע הבא, ב-11 במרץ, בתל אביב, נשמח מאוד לענות על כל שאלה, ושימו לב, למי שלא היה כשאמרתי את זה, שיש קישור בצ'אט למי שרוצה לקבל עוד מידע. אז אפשר ללחוץ שם על הקישור ולהבין הרבה מאוד על מה יהיה בקורס הזה, ואיך אפשר לפנות אלינו ואולי להירשם אם תרצו. אז יש למישהי שאלה או למישהו? אפשר גם לכתוב בצ'אט, ואפשר לדבר, מה שיתאים לכם. ניתן רגע. תמיד יש את השאלה הזאת, בטח איזה דמות שואלת, האם מישהו ידבר בסוף או שלא? והיכולת הזאת להבין שזו דמות היא גם כן מאוד מאוד משחררת. אני לא רואה את הקישור בצ'אט, אגב. אני אשים אותו שוב, למקרה שאולי רואים אותו רק מי שהיו קודם. גם אני לא רואה אותו. אני כבר אעתיק את זה עוד פעם. רגע. כן, דקלה? את רוצה לשאול שאלה? הנה, שמתי שוב את שאלה הקישור. מסרי. כן, תודה. תהיה אפשרות ללמוד בזום את הקורס הזה. שרי עכשיו שאלה, וגם דקלה רצתה לשאול שאלה, אבל היא לא כתבה כלום. את יכולה גם לשאול בקול אם את רוצה, דקלה. כן, כן, אני פשוט חיכיתי שזה יתפנה. שנייה, אני אעשה גם וידאו, אני לא באיזה יום מי יודע מה, אבל יאללה. טוב, השאלה שלי היא כזאת. לא, אני הפוכה היום. בסדר, השאלה שלי היא כזאת. חשבתי על מישהו שמקפיץ לי את הפיוזים. ועלה לי הדברים שהוא אמר או עשה שפגעו בי, שהם היו כאילו, הם כאילו לא במקום, זה לא כאילו, ולמה שוב ושוב, זה כאילו, אוקיי.
כאילו, הייתה סיבה למה נפגעתי, למה זה כל כך רגיש, ויש בי דמות קורבנית שנפגעת, וזה לגיטימי גם, זה לגיטימי עכשיו. זה מישהו קרוב משפחה קרוב, אז זה כאילו, עולה השאלה, איך אני ממשיכה להתמודד עם זה, אם הבן אדם השני מתנהג ככה? תכף אני אגיע לשאלה עצמה. עכשיו, כשניסיתי לעבור לדמות הנגדית, אז כל מה שעלה לי זה שתמיד, כמו שתמיד עולה לי, דמות אוהבת, של אהבה ללא תנאי, שרוצה שפשוט, עזבי, שחררי, כאילו פשוט תאהבי, פשוט זה, תיפגשו, ומאוד מפגש משפחתי, וכאילו, עזבי, שחררי, תסלחי, והדמות הזאת היא, זו דמות שאני מכירה אותו, היא גם נורא רוצה לרצות, והיא גם אהבה ללא תנאי, כאילו אומרת, די, עזבי, הכל שטויות בחיים האלה, אז אני לא יודעת אם אלה, מה שאני בעצם מרגישה, שלמרות שתיארתי את זה כדמויות, אני לא מרגישה שזה דמויות, כמו שזה, כאילו איך עושים את ההפרדה בשביל להבין אם, מה לגבי כאילו כשמישהו עושה משהו שפוגע בך, אולי זה מישהו שיש לו איזשהו, יש לו כאילו, באמת זה כאילו, זה משהו שאני יכולה להגיד דוגרי, הוא פוגע, אז איך מבדילים, כאילו, כבר שהייתי ברורה. תודה על השאלה הזאת. יש מישהו פה שרוצה לענות לדבר? אולי אני אענה לך, דקלה. אני חושבת שהתשובה היא בחוויה, כי ברגע שאת עובדת עם הדמויות והחלקים ועם הקושי, עולה איזושהי התנסות שאת מפסיקה להיות מזוהה עם הקושי, ואז את יכולה לקבל את הסיטואציה ואת הבן אדם ממקום קצת יותר רחב. עכשיו, העבודה הזאת, זה לא שהיא הופכת את הכל, כן, לטוטי פרוטי, או שהיא מאפשרת התנהגות או סוג של מלבינה התנהגות שהיא לא נכונה, אבל היא מאפשרת בסופו של דבר לנו להתמודד נכון ולהיות בשקט נפשי, וברגע שאנחנו, הכפתור הזה שנלחץ אצלנו, יש שם סוג של ריפוי, והוא כבר מפסיק להילחץ, אז זה צריך להרגיש את זה בחוויה, קצת קשה לדבר על זה, ברגע שזה קורה, ההתנהלות מול אותו אדם או באותה סיטואציה היא לגמרי אחרת, ואז את גם מביאה אנרגיה אחרת או גישה לגמרי אחרת, שהרבה פעמים משנה את כל הסיטואציה. עכשיו, זה ממש לא אומר שמישהו עשה משהו לא טוב או לא ראוי, אנחנו נקבל אותו, זאת אומרת, אנחנו נלבין את משהו הפוך, אנחנו נעבוד עם זה, והתשובה היא בעצם נעוצה בחוויה, בתחושה שלך שפתאום משהו משתנה, יש איזשהו חוסר הזדהות עם החלק הזה שהוא מאוד מאוד נעלב או נפגע, ויכול להיות שבצדק, הרבה פעמים זה בצדק, אבל יש איזושהי בעצם התרחבות להכיל גם את הפגיעה בצורה כזאת, שבסופו של דבר זה מועיל ליחסים. עכשיו, עד שלא חווים את זה, לא מבינים את הכוח של העבודה. אפשר באמת לדבר על זה, אבל שלא ישתמע כאן, חלילה וחס, שאנחנו בעצם באות לקבל בצורה עיוורת כל דבר, לא, ממש לא. העניין הוא כאן, הוא באמת לרפא את המקום הזה שזה פוגש אותנו, וברגע שאנחנו בריפוי שם, אנחנו גם יכולים לעשות ולפעול, להגיד, אם צריך להגיד משהו, להגיד את הדבר הנכון, אם צריך להגיב בצורה נכונה, ולפעמים רק להיות עם הסיטואציה, וזה כבר לא עושה לנו טריגרים, ואנחנו מסוגלים לאהוב את הבן אדם ממול כמו שהוא, ולהבין שזה הכאב שלו, שיוצא לפעמים בהתנהגויות, שהם, כן, כולנו, אף אחד מאיתנו לא מושלם ולא מואר, אולי אנחנו בדרך, אבל לא שם עוד, אז זה המקום. אז ברגע שאת יכולה להיכנס לסוג של הזדהות עם הכאב של עצמך, וזה דורש עבודה, אז את גם יכולה להכיל את הסיטואציה בצורה
יותר טובה. אבל עוד פעם, מה שאני אומרת, התשובה היא בחוויה. עד שלא חווים ממש על עצמנו עם סיטואציות מסוימות, לא מבינים את הכוח שיש בהתנסות הזאת. אני רוצה להוסיף גם למה שאני אומרת כל כך יפה, את זה שלמשל, הרבה מאוד פעמים בסיטואציות כאלה יש חלק שמאוד מאוד נפגע בתוכנו, כאמור, זה יכול להיות ילד, זה יכול להיות דמות אחרת. והילדים הפנימיים האלה, או החלקים הרגישים האלה, הם מרגישים בדרך כלל מאוד נטושים גם. אחד הדברים שקורה בעבודה הזאת, כשעושים אותה לאורך זמן, זה שאנחנו לומדות מצד אחד לא להזדהות עם הילדים הפנימיים, או עם דמויות שמרגישות, נוטות להרגיש שהן קורבנות למשל, של סיטואציות, ואנחנו לומדות איך לטפל בהם. והטיפול הזה הוא משנה חיים ממש, גם. כי ברגע שהדמויות הרגישות שלי מרגישות שהן מטופלות על ידי, אז העמידות שלהן והתחושה שלהן שהן במקום בטוח יחסית מאוד מאוד עולה. והדברים האלה הם, דבר ראשון, משנים את איכות החיים שלנו באופן דרמטי, ודבר שני, המצב הזה של ילדים פנימיים מטופלים, אם ניקח את זה כדוגמה, הוא משנה את מה שקורה לנו במידה רבה. זה מה שמראים החיים. זה לוקח זמן, כמו שאני אמרה, זה לא מהיום למחר, אבל כאילו אנחנו כבר הרבה פחות צריכות את הסיטואציות שגורמות לנו להרגיש, נגיד במקרה הזה אולי קורבן, או כאב מאוד גדול, שיכולות אולי באיזשהו אופן להיות סוג של רמזים למה בתוכנו מבקש להתגלות ולקבל את היחס והריפוי והטיפול כדמות. אז אני מקווה שזה אולי מוסיף כזה עוד איזה משהו לסוגיה, דקלה. אבל חשוב להגיד שזה הכל נורא מורכב, אנחנו לא יכולים ככה על רגל אחת להעמיק ממש, רק לתת איזה מין טעימות. אני חושבת שגם רומא, גם יונית, גם אביב וגם אני, ובטח גם אני, כולנו הצלחנו לעבור ממצב של המון המון קשיים בחיים, למצב שהחיים הולכים הרבה יותר קל, גם עם בני אדם אחרים וגם בתוך עצמנו ובכל תחום ותחום, פשוט בזכות זה שאנחנו לאט לאט מבינים מי קופץ לנו איפה, איזה דמות, למה היא עושה את זה, איזה יחס שלנו יכול לעזור לדמות הזאת, ואיזה דמות מאזנת אותה, וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה להוסיף משפט שאומר את זה קצת במילים אחרות ובצורה מתומצתת. אפשר לראות את כל הגישה הזו בתור כינון יחסים חדשים ומיטיבים ביני העצמי לבין כל הדמויות שלי, כל החלקים שלי. ואז אם יש לי יחסים טובים בפנים, זה גם משתקף בחוץ, והיחסים עם אנשים אחרים נהיים הרבה יותר טובים. ממש. אני גם רוצה... יכולה שאלה? כן? המון תודה. אני רוצה להגיד המון תודה על התשובות המלאות, והשאלה הייתה, לא יודעת אם הייתה ברורה, כאילו, אבל הבנתם אותה, וזה כאילו להפריד בין מה שכאילו, מה שבא ממישהו אחר, שזה בא ממישהו אחר, אבל כאילו לראות מה אני כן יכולה לעבוד על עצמי, ואיפה אני, וזה מדהים, תשובות מדהימות, תודה רבה. תודה לך. אני אשמח גם להוסיף עוד משהו קטן על השאלה שלך, דקלה. אחד, לשים, ברגע שהדמויות מטופלות, אפשר לשים גבולות מהאני המודע, וזה הרבה פחות דרמטי, וזה עדיין אומר, לגמרי אני יכולה להרחיק את הבן אדם הזה מחיי, אבל בצורה הרבה יותר מיושבת, ופחות אמוציונלית, שעובדת מניסיוני. ודבר שני, להתייחס למה שאמרת בהתחלה, שבאמת הגיעה דמות נגדית, שיותר כזה חומלת ואוהבת קול, יש משמעות באמת למצוא את הספציפית
התכונות אופי האלה שמתרגרות אותי בבן אדם ההוא בתוכי. גם אם זה אומר אחוזון, אבל עדיין יש בזה איזשהו גולד. אז אולי... ממש. כן. תודה. וואו, תודה. דלית, את רצית... תודה כן. דקלה. כן, אנחנו איתך, דלית. זה לגבי הקורס. האם הכוונה מאחוריו זה לאפשר לי אחר כך לעבוד עם עצמי, או שיש גם התכוונות לעבוד עם אחרים, ובעצם מה זה אומר יסודות לעומת קורס מלא, או משהו כזה. תודה, את נותנת לנו הזדמנות באמת להסביר משהו מאוד חשוב, וגם לענות על השאלה של גילי, שכתבה בצ'אט, באותה הזדמנות. הקורס הזה הוא בסך הכל 5 מפגשים. הגישה היא מאוד מאוד מעמיקה, ומאוד אפקטיבית, וגם מאוד מהנה, אבל דגש על המעמיקה. אז ב5 מפגשים אי אפשר להתחיל למשל, לדוגמה, לעבוד עם אנשים אחרים, זה לא יהיה רציני ואחראי. אבל זה ממש הזדמנות נהדרת, גם להכיר טוב את הגישה, גם לראות הדגמות, גם לחוות את זה גם כמנחה וגם כמונחת, ואז לדעת אם זה מספיק מעניין בשביל להמשיך או במפגשי תרגול, שכל המנחות פה, לא כולן בעצם, חלקן עושות, ויש לנו עוד אנשים שעושים, או להגיע למפגשים אישיים, ואו לקרוא את הספר שלי, השד הנזירה והילד הקסום, שזה ספר שמסביר הרבה על הגישה, ואו להשתמש בקורס הדיגיטלי שיצרתי פעם, ולהמשיך פשוט לתרגל עם האנשים הנהדרים שיש פה, ויש גם עוד כמה שלא פה, שאפשר לתרגל איתם בכל מיני דרכים. זאת אומרת, בעצם הקורס הזה מבחינתנו הוא הזדמנות לקבל טעימה מאוד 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 איכותית ומאוד מועילה גם, זה לא רק טעימה, אלא ממש לעשות איזשהו תהליך משמעותי עם עצמנו, כדי לדעת אם את רוצה עוד. ותוך כדי עניתי על השאלה של גילי, אני חושבת. ויש קורס דיגיטלי, יש מפגשי תרגול, יש מנחים ומנחות נהדרים ומנוסים, למשל כל המנחים והמנחות פה יש להם כבר הרבה שנות ניסיון, זה לא שאנשים שהתחילו לפני חצי שנה, יש אפשרות לעבוד עם הקורס הדיגיטלי, יש את הספר, זאת אומרת יש הרבה מאוד חומרים, יש גם ספרים באנגלית בנושא. עוד שאלות או בקשות? הייתה גם שאלה של זיווה לגבי אפשרות בזום, והיא לא הייתה היחידה. מאחר שהיו לפחות 3 אנשים ששאלו את השאלה הזו, אז אנחנו בינינו, המנחים והמנחות, נחשוב אם זה משהו שבא בחשבון, שנוכל למצוא דרך לאפשר את זה, ואז כמובן נודיע שזה מתאפשר ונראה איך אנחנו עושות את זה. אבל זה כמובן דורש איזה מחשבה שלנו כמנחות. אורה, אולי רק להוסיף שהעבודה כן ניתן לעשות בזום, לכן זה גם כלי מאוד נגיש ונוח. אני מתכוונת להנחיה אישית של, כאילו לא לקורס, קורס אורה הרגע ענתה, זה גם חשוב לדעת, כן. אז אני רואה פה, סליחה שאני כזה קופצת, פשוט קופצות פה שאלות, שאורנית שואלת כמה זמן כל מפגש ומה העלות. אז מדובר בקורס, לא במפגשים בודדים, ויש כאן קישור שיש בו את כל הפרטים. הקורס כולו כולל 5 מפגשים, וכל 5 המפגשים האלה שיש בהם גם הדגמות, גם הזדמנות לתרגל וגם הזדמנות ללמוד ממני ומשאר המנחות, כל הקורס כולו עולה 1,500 שקלים. אז אם תיכנסו לקישור ששוב שמתי בצ'אט, תוכלו להירשם שם, ואז גם תקראו את כל הפרטים הטכניים, וגם נוכל לפנות אליכם אם אתן רוצות להירשם.
כן, ואולי אורה גם חשוב לציין שיהיה סשן אישי למי שמצטרפת בקורס, שזה גם... חוויה מדהימה, כן. כן. זאת אומרת, רק כדי שלא תהיה אי הבנה, אז במהלך הקורס אנחנו עושים תרגולים בזוגות, ואנחנו עושים גם הדגמות. אז כל נרשם ונרשמת לקורס יקבלו או את החוויה הזאת של הנחיה בזמן הדגמה, רק אם תרצו, זה לא חובה, או שאחת המנחות תנחה אתכן לפחות פעם אחת במהלך הקורס בזמן התרגולים של כל האנשים. אז זו הזדמנות ממש לקבל גם את החוויה של אנשי מקצוע שכבר עושים את זה הרבה מאוד זמן ועושים את זה ממש ממש טוב. אני רציתי להוסיף שאם מישהו מתעניין בתחום, אבל משום מה, מאיזושהי סיבה לא מתאים לבוא לקורס הזה, בתזמון הזה, תהיו בקשר עם אורה, זאת אומרת, אנחנו קהילה של אנשים שהעבודה הזו ממשיכה בצורה זו או אחרת, בכל מיני צורות, אז כדי לקבל מידע מאיתנו. כן, יהיה מענה לכל מי שזה מושך אותה או קורא לה, נמצא דרך לתת איזשהו מענה. אנחנו נצטרך לסיים עכשיו, נכון? אז בעתיד אולי יהיה בימים אחרים, בצורה אחרת, אולי אנשים אחרים, אני עונה למה שבצ'אט. כן. אז כרגע זה בימי שני, בתל אביב, במקום שקל מאוד להגיע אליו בתחבורה ציבורית, ואפשר גם לחנות בחניונים סמוכים אם אתן מעדיפות בדרך הזאת. ונורא נשמח לפגוש עוד אנשים שהתחום הזה מושך אותם. אז תודה רבה, רומא, אביב, אני, ויונית, ותודה לכל מי שהיו פה. ותודה לך, אורה. נתראה בהמשך הדרך. שאת מביאה את המתנה הזאת, תודה לך, תודה גדולה. בעונג, ממש ממש בעונג. תודה רבה לכולן. תודה רבה. ביי ביי. להתראות, תודה רבה יהל. כן, זה באמת שיטה נפלאה, אני מסכימה. תודה. ביי ביי. ביי, תודה.